הרב שמואל אליהו, רבה של צפת, קרא הבוקר בראיון לגלי צהל לפטר את הרמטכ"ל, רב אלוף גדי איזנקוט. אני פונה לראש הממשלה, הוא אמר, ואומר לו, תגיד לאיזנקוט לארוז את החפצים וללכת הביתה. אמר הרב, שלום לרב שמואל אליהו, אני רוצה לשאול אותך, מה עומד מאחורי האמירה שלך לפטר את הרמטכ"ל? אמירה לא פשוטה. האמת היא שאני כבר חושב על זה הרבה מאוד זמן, מאז שהתפרסמו הנתונים שיש ירידה כבר 3 שנים בירידה של מוטיבציה של חיילים מתגייס לקרבי. שאלתי את עצמי, מי חתום על הירידה הזאת? ויש חתום אחד שזה הרמטכ"ל שעשה כמה וכמה מהלכים שלפי דעתי גרמו לירידת מוטיבציה. גם המלחמה, צריך לומר, מטופשת שלו. בחיילים הדתיים, בזקנים, ברבות הצבאית, בכל מה שמגביר מוטיבציה, בכל אלה שתמיד הולכים בקו החזית, זה טעות אחת. המלחמה שלו באלאור עזריה הסבירה לחיילים הקרביים שאין להם גב. מלחמה שהשקיעה בה המון זמן ומוטיבציה וכסף והוא ובשביל מה. ולפי דעתי גם כל הקידום של אג'נדות פמיניסטיות רדיקליות, יש לומר, בתוך הצבא, על חשבון איכות הצבא, על חשבון איכות היחידות הלוחמות, על חשבון מוטיבציה של החיילים הדתיים להתגייס. זה פגע. כן, אבל בסופו של דבר הצבא זקוק לאותן נשים. כן, אבל יש הבדל אם הנשים נמצאות בתוך יחידות קרביות, בתוך טנקים, שזה פשוט מסיט את החשיבה, את הדעת, את הלחימה. אנחנו היינו בצבא, כולנו היינו בצבא, התלמידים שלנו, הבנים שלנו בצבא, הם אומרים, זה מסיט את הדעת, וכל בר דעת מבין שכאשר נמצאים בתוך מקום סגור, צפוף מאוד, נגמש, טנק וכו', או עמדה, חייל וחיילת, תשומת הלב באופן טבעי, אצל רוב החיילים, לא מדבר אצל יחידי סגולה, מלאכים, אצל בני אדם נורמליים, תשומת הלב מופנית למי שנמצא לידך ו... ולא למשימה שאתה אמור למלא. כן, השר בנט אמר שהאמירה שלך מהבוקר חצופה, ויש במערכת הפוליטית כאלו שקוראים להדיח אותך מתפקידך. אתה חושב אולי לחזור בך או להתנצל? לא, ממש לא, ממש לא בכיוון. אני חושב שהרב צריך לומר את דעתו, ולא צריך לפחד מכל אותם ליברלים נאורים שתמיד דוגלים בחופש הדיבור, רק כשזה מתאים לאג'נדות שלהם. הרי כל האלה שקראו לפטר אותי, הם תמיד הרי צועקים, חופש דיבור, למה חופש דיבור לא חל על רבנים? ציות. אני גם חושב שבנט טעה בדיבור שלו. אני שמעתי שכבר חזר בו, אני לא יודע, זה עניין שלו. הרב שמואל אליהו, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה לכם, שלום שלום.